לתקן את החיוך ולשפר את מראה הפה, זאת המומחיות שלנו. אם אתם מסתירים את החיוך באופן קבוע בגלל פגמים או מחסור בשיניים, ואתם רוצים לחזור לחייך בביטחון מאוזן לאוזן, וכמובן לאכול בלי כאבים גם כשמדובר באוכל קשה, הסרטון הזה בשבילכם. עם חוויית טיפול ייחודית ומקצועית, שביט קליניק מביאה סטנדרט חדש בעולם טיפולי השיניים. אני סובל שיניים מבטן ומלידה. הקירות, השתלות, היו דברים שהיה לי קשה לאכול. И так случилось, что мой зубной врач умер, и я стала искать себе зубного врача. Пришла, и мне очень понравилась атмосфера, очень. Такая приятная Карина, такой доктор. Что мне очень понравилось, это Карина, секретарь, которая так улыбалась, и у меня было такое впечатление, что я пришла не в кабинет зубного врача, а пришла в гости к этой Карине. אנחנו נלווה אתכם לאורך כל התהליך ונתאים את הטיפול אליכם באופן אישי. מה זה אישי? הכי אישי שאפשר. הטיפול אצלנו מתחיל באבחון מקיף של הבעיה ומציאת פתרון מדויק שלא יגרור אחריו תיקונים וטיפולים מיותרים. הצוות המקצועי שלנו יודע לטפל בכל בעיות השיניים והפה בצורה רגועה וללא כאבים. בעזרת ציוד מקצועי, ליווי אישי ובשיתוף פעולה עם המעבדות המתקדמות ביותר, התוצאה שתקבלו תישאר לאורך זמן. У меня почти не было зубов, половина. И те плохие. Давид все вылечил, все привел в порядок. Мне даже сейчас люди знакомые спрашивают, у кого ты сделала зубы. Самое главное, что я поверила доктору Давиду. Очень обаятельный, очень приятный парень. И я просто другого варианта даже не стала рассматривать. Я когда увидела его и увидела вообще все вот это вот, что здесь происходит, я сказала, все, только этот кабинет. כבר בהתחלה תקבלו מאיתנו הסבר מעמיק על התהליך, כך שתהיה לכם ודאות מלאה על הטיפול שלכם. הזמן שלכם יקר לנו, ואנחנו מפנים זמן לכל מטופל בעזרת לו"ז גמיש ונוח, שמאפשר לנו לתת לכם את היחס האישי ביותר. אילנה, אתה רואה שאתה מטופל אצל רופאה שהיא לא מזניחה ולא מזלזלת, גם אם צריך לחזור פעמיים ושלוש. והטיפול שלה הוא טיפול לאורך זמן. וכאשר משהו לא בסדר, אתה מרים טלפון, הבחורה אומרת לך בוא מחר. אנחנו עובדים בשיתוף פעולה מלא עם המטופלים שלנו ונדאג שגם אתם תצאו מסופקים ב-100%. היום יש לי שיניים פרפקט ואני מרוצה מאוד. Конечно, я буду ходить сюда много-много лет, и я никогда не поменяю этого доктора. Ну, естественно. А сейчас я улыбаюсь голливудской улыбкой с удовольствием. אז אם אתם רוצים חיוך מאוזן לאוזן, השאירו פרטים כאן למטה ואנחנו כבר נדבר איתכם.